קירודות גבס, על השולחן טיובות של מסטיקים וסיליקונים ופולימרים למיניהם. מה אנחנו אמורים לעשות איתם? מה כל אחד שייך? מה הייעוד שלו? אז כשמגיעים לחנות ורואים את כל הטיובות האלה מונחות על המדפים, בסופו של דבר מתייאשים והם מתחילים לחפש מחיר. מחיר, מה הכי זול? אני לוקח. למה? רשום על זה איתום ורשום על זה הדבקה וכנראה שזה מתאים. אז לפני שאתם מתחילים את ההליך של הקנייה עצמה, תשאלו את עצמכם מה אתם צריכים, מה המטרה שלכם. אני צריך לאטום ממים, אני צריך להדביק. זה אמור להיות תחת מים בצורה אינטנסיבית, במקלחות וגגות וכן הלאה. האם זה מוגן UV מהשמש, אז אני יכול להשתמש איתו בחוץ, האם זה חוץ, האם זה פנים, וכן הלאה. אז אנחנו, איך הוא אומר בחדשות, נפרק ונרכיב. אז אנחנו נתחיל מהאקרילים ונסיים בפולימר MS וננתח כל דבר ודבר. אני לא יכול להציג חברות מסוימות, אז אני אציג חברה אחת, אבל החומר הוא אותו חומר ואנחנו נתחיל. המשפחה הזאת מחולקת ל4 קטגוריות עיקריות: אקרילי, סיליקוני, פוליארטני ופולימר MS, שלמעשה כל מה שהוא לא טהור, כמו הסיליקון, שהוא 100% סיליקון, הוא פולימר. פולימר, פולי זה רבים, מר ביוונית זה אחד, הרבה חומרים שמתגבשים לחומר אחד בסוף. מפלמרים את עצמם אחרי שהם נחשפים, אחרי שהם מתחילים להתייבש. אז אנחנו נתחיל עם האקרילי ונפרק אותו ונלמד אותו. כשאנחנו נתחיל לדבר, המשפחה הזאת אלו משחות שנועדו לאיתום ולהדבקה, איתום ממים ומגז. במרוצת הזמן חלו שיפורים ניכרים בתרכובות של החומרים האלה והגיעו לרמות מאוד מאוד גבוהות. אז יש כמה חומרים שהם בין לבין, כמו הסיליקון האקרילי, ששיפרו למעשה את המסטיק האקרילי, ואנחנו נדבר על התרכובות האלה. אז בואו נתחיל עם המסטיק, מסטיק אקרילי. האקרילי זה חומר שמבוסס על אקריל, הוא מתיימר להיות גמיש. החומר הזה נמצא המון זמן בשוק, השתמשו בו לאטום מתחת לקירות גבס, חלונות ומשקופים וסדקים. הבעיה של האקרילי שהוא, יש בו 15-20% מים בתוך החומר, הוא מתייבש ומתכווץ, יש לו התכווצות משמעותית, לכן צריך לעשות עוד שכבה נוספת. ההידבקות שלו היא לא מוחלטת, אז אנחנו נראה אותו מתחיל להתנתק בכמה מקומות שעשינו אותו, והוא כמובן רק לעבודות פנים, הוא לא יכול לעמוד לא בנוזלים והוא לא יכול לעמוד בקרני השמש, אז זה החומר הספציפי הזה. לקחו ושיפרו אותו בצורה דרמטית והוסיפו לו סיליקון. חומר איתום אקרילי סיליקוני. מה שהסיליקון בא ומשפר פה בפנים זה את ההצמדות, את ההידבקות שלו למגוון אדיר של חומרים, והשאיר אותו עדיין צביע. זאת אומרת, גמרתי לעבוד איתו, אני יכול לצבוע מעל החומר, שזה מאוד מאוד משמעותי. עוד שאלה שאתם צריכים לשאול את עצמכם לפני שאתם קונים חומר, אם אני יכול לצבוע עליו. ורמת הגמישות שלו, יש את הגמישות האקרילית, ועכשיו גם יש לנו את ההדבקה. אז זה מה שחשוב בחומר הזה. ונוחות העבודה גם כן, נוחות העבודה, הזרימה וכוח הלחיצה שאני צריך להפעיל על מנת שיצא לי קו חלק. עוד מעט אנחנו נפתח את כולם ונעשה פה פסים. דבר אחד חשוב לגבי האקרילי סיליקוני, מרחתם אותו, הוא יתייבש אחרי יום, ואתם יכולים פשוט להחליק אותו עם נייר זכוכית. להחליק אותו, להביא אותו למצב של 0. זה אחד היתרונות הגדולים בחומר הנהדר הזה. אז הגענו
סיליקון. סיליקון מתחלק לשתי סוגים, הסוג הניטרלי והסוג עם תוסף של אצטיק שמונע עובש פטריות ועצות וכן הלאה. אנחנו משתמשים בו בחדרים רטובים, באזורים של בריכות, אבל הסיליקון כעיקרון הוא חומר שהוא לא מוערך מספיק במדינת ישראל, משום מה הורידו אותו קצת. זה אחד החומרים הכי חזקים שיש, זה היסוד השמיני בטבע, הוא עשוי מצורן, אפשר למצוא את זה בחול, ולכן יש לו עמידות מטורפת להכל, לקרני השמש ולמעלות חום גבוהות, ובמינוסים הוא לא מתכווץ. חומר מצוין לחדרים רטובים, למטבחים, לתפרי התפשטות, מתעסקים איתו בבנייה ועל גגות, וחומר מצוין. כמובן שכל היישום של החומרים האלה חייב להיות על משטח נקי, נקי מאבק, נקי משומנים, בלי בליטות, ושאנחנו נגיע לרמה גבוהה. אז הסיליקון הסניטרי הוא עם חומר אצטי בפנים, שמה שהוא עושה למעשה הוא מונע מהתפתחות של עובש ושל פטריות. לחברה הספציפית הזאת ולחברות נוספות אני חושב שגם כן יש 10 שנות אחריות מהתפתחות של עובש ושל פטריות. אז כשיש לך את זה אתה יודע שהחומר הזה באמת עבדו עליו, וזה החומר האמיתי שיש לי כאן בפנים, אם החברה באה ועומדת מאחורי המוצר שלה. איך הוא עובד? גמרנו למרוח אותו. השכבה החיצונית, האפידרמיס של החומר, מהר מאוד נסגר, והוא שומר את החומר האצטי בפנים שלא יתאדה. ואז החומר הזה נמצא בפנים, והוא פשוט לא יכול להתפתח על התפר הזה. לא פחות חשוב, העמידות שלו בחומרים כימיים, כימיקלים, חומרי ניקוי וכן הלאה, העמידות שלו מוחלטת. החומר שמבוסס על פוליארטן, יש לכל חברה מספרים ותרכובות משלהם. העיקרון שלו שהוא מאוד מאוד יעיל, חזק, גמיש ונדבק. מתאים לתעשיית הבנייה, הרכב משתמשים בו ותעשיית הספנות. חומר מאוד מאוד עמיד לאורך זמן, אפשר לצבוע עליו, הוא לא מזהם את השכבות הראשונות שיש לנו, את שכבות המקור, הוא לא מחתים, וההתכווצות שלו היא מינימלית. יכול לספוג מאמצים מרובים, זעזועים, ולכן משתמשים בו גם בתעשיות הכבדות יותר. יש לו יכולת הדבקה פנומנלית, ועובד במעלות גבוהות, במינוסים משמעותיים. יש על כל מוצר יש את הסמלים של מה שהוא עושה ושל כל היכולות שלו, וכל הזמן זה משתפר וכל הזמן זה עולה ומשפר את היכולות שלו. החומר הזה גם יש לו כושר התארכות שנע מ-400 ועד 600%, שזה עצום. הוא יחזיק בחוץ בתנאים הכי קשים 2 עשורים ומעלה. ושוב, הכל ביישום שלכם שעשיתם את זה על שטח נקי ומוכן לביצוע. בחומרים האלה אנחנו אמורים להשתמש באקדחים שאנחנו לא נרגיש את המאמץ של הצמיגות של החומר. אז רוב החומרים הפוליאריטניים והפולימר MS הם חומרים נורא צמיגים, ואנחנו צריכים לקנות אקדח מיוחד. יש פה אקדח, למשל, זה קצת נשחק. בואו נראה. זה קצת נשחק, אבל רשום פה כפול 24, שזה למעשה מפחית ממני את המאמץ של הלחיצה, ואני לא ירגיש ביחס לאקדח רגיל שלא יצליח להוציא. יש לנו עוד פולימר אחד נוסף, הפולימר MS. אפשר לזהות את זה לפי ה-MS שמופיע בכל מכל בצורה אחרת. עם החברות גם זה משתנה.
זה למעשה הטכנולוגיה האחרונה והכי מתקדמת בתחום. למעשה אין להדבקה ואין לאיטום, העמידות שלו והגמישות, ולמעשה לקחו שני חומרים עיקריים פה, את הפוליאריתן ואת הסיליקון, והפכו פה איזו תרכובת יוצאת דופן גם כן בעמידות שלה. אין לו נוזלים בכלל, לא מים ולא סולבנטים, ולכן ההתכווצות שלו היא אפס מוחלט. העמידות שלו שוב, אין בטמפרטורות גבוהות ובנמוכות, היא טוטלית. העמידות שלו 20 שנה ומעלה גם כן. עמיד כמובן בפני מים וגז, יבש מהר מאוד, 180 דקות בממוצע. מה שיש לנו פה עוד יתרון, שאפשר לתקן את החומר. אם שכחנו איזה, או שזה לא נסגר לנו טוב, אני יכול פשוט לתת עוד מריחה אחת ולתקן את מה שפספסתי. אין את זה בכל החומרים. גם כן מתאים לאיתום של חלונות ומסגרות ותפרי התפשטות ועריכים ובלוקים ובריקים, וכמעט כל דבר שרק עולה על הדעת שאפשר לעשות איתו עם החומר הפולימרי. גם לתעשיית הרכב משתמשים בו, ובתעשיית הספנות, ודברים שדורשים עמידות בזעזועים קיצוניים, אז זה החומר. MS אגב זה Modified Silicon, זה הבסיס שלו זה סיליקוני, והוסיפו לו עוד חומרים, ככה שעשו אותו מחדש על בסיס הסיליקון, והפכו אותו בעזרת חומרים נוספים לחומר משופר בכמה רמות. וזה הולך ומשתפר כל הזמן. כל הנושא הזה של החומרי איתום והדבקה, הולידו תעשייה של חומרי הדבקה. חומרי הדבקה של 400 קילו, 500 קילו ו600 קילו. ואתם יכולים פה לראות את התוצאות פה. ובדרך כלל הם משחקים פה עם זמנים של תוך 15 דקות, תוך 10 דקות, 20 דקות. ואתם עוזבים את המוצר. אז המשחק הוא כבר בעיקר גם עם התרכובת, אבל זה על הזמנים. אז זה לא כזה נורא, בין 10 דקות ל-15 או ל-20 דקות, זה לא מה שיעשה. אני פשוט רוצה כאילו לדעת כמה משקל זה מסוגל להחזיק, ואם זה הולך להחתים לי את המראה שאני הולך עכשיו כאילו להדביק, שזה לא יעבור.
אתם מסיימים, לוקחים את הצ'ופצ'יק הקטן הזה וסוגרים איתו. אם אין לכם כזה, פשוט לעטוף עם נייר דבק, עם שקית ניילון, אבל כל הזמן שהדבר הזה יהיה חנוק, ואז זה יישמר לכם עוד תקופת מה, לא לנצח, אבל זה יישמר. אוקיי, אני מקווה שעשיתי לכם קצת סדר בכל המשפחה הגדולה הזאת של חומרי האיתום וההדבקה. שאלות נוספות, אם יש לכם בתגובות או בפנייה אישית, תמיד אני משאיר את הפרטים שלי למטה, גם קישורים לכל המוצרים יש בתוכן הכתוב למטה. אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לתת לייק, אתם יכולים לשתף את זה למישהו שאתם חושבים שזה יכול לעזור לו, ומי שעדיין לא נרשם כמנוי לערוץ, מוזמן לעשות את זה. תודה ולהתראות.